אוקיי, הדבר ראשון, שבוע טוב, אגוד תבוך, כיוון שאנחנו בהתוועדות של י' שבט, שזה יום ההסתלקות של הפרידי קרב, וזרח השמש הרי והתחיל את הנשיאות שלו, אז בטוח צריכים להגיד לחיים. אז בואו כולנו, כל אחד במקום שלו, פה נגיד לחיים, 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 לחיים. אנחנו היום בי' שבט, זה עת רצון, הרי בתמיד שלח מכתב שלם, שכל אחד ישלח פן את רצון להתפלל, להחליט החלטות טובות, לתת צדקה. אז בואו היום קצת נראה מה זה רבה, ומה זה אומר לנו. מה המתנה הגדולה הזאת שזכינו לקבל רבה? ואתם מכירים ודאי שצריך תמיד להתחיל בסיפור, בדיחה, אז בואו נספר בדיחה. היה פעם אחד איזה איש שאנשים התייחסו עליו כמו שהוא רבה שיש לו הרבה ברכות, אז מישהו נכנס אליו ואומר לו, תשמע, יש לי לולים תרנגולים, ויש איזה מגפה, ו10% מהם מתו, מה אני עושה? אז הוא סגר את העיניים, מרים את הראש למעלה, אומר לו, אני רואה בשמיים שחסר מזוזות בלולים שלך. אוקיי, מיד הלך, שם מזוזות, עבר עוד 10 ימים, עוד 20% מתו. בא לרב, אומר לו, רבי, 30% מתו, מה אני עושה? המזוזה לא עזרה. המזוזה לא עזרה, שוב פעם סגר את העיניים, הרים את הראש, אומר לו, אתה צריך לשים בכל לול ספר תהילים עטוף בשתי עטיפות. מיד הוא רץ, לא רצה להפסיד את הברכה, מיד שם, אחרי 10 ימים שוב חוזר, 50% כבר אין לו 50%, רץ אל אותו בן אדם, שוב פעם מרים את העיניים, מסתכל למעלה, מסתכל למטה, אומר לו, לך מסביב ללולים ותגיד 17 פעמים את השם של האמא של אברהם אבינו, המטלוי בסקרנבוי, שזה סגולה מאוד נפלאה. שוב פעם עשה את זה, אחרי 10 ימים, שוב פעם מתו, נשאר עם 20%. אז הוא בא אל אותו אדם, אומר לו, מה אני עושה? אומר לו, תראה, סגולות יש לי מספיק. יש לך מספיק תרנגולים בשביל הסגולות שלי. זה רק בדיחה, בטוח שזה לא אומר, אבל זה רק אומר, רב זה הרבה יותר מברכות. אנחנו מכירים את הוורד של האדמו"ר הזקן, צריך לחיות עם הזמן. אנחנו היום במוצאי שבת, פרשת בשלח. בואו ניקח פרט קטן שמאיר לנו מה העניין הקשר בין עם ישראל לרב. זה אומר את הגמרא, אנחנו אומרים את זה כל יום, אז ישיר משה. אז מיד החכמים שלנו שואלים, איך זה היה מבחינה פרקטית, אז ישיר משה. ואנחנו מכירים שכתוב, התפשטות עד משה בכל דור ודור, והדמור הזה כן בספר התניא פרק מ"ב אומר, שיש לכל יהודי ניצות של משיח. אז אותו, אז ישיר גם שייך לנו, גם לנו יש את הקשר אל משה רבינו. אז שם במדרש כתוב 3 דעות. דעה אחת, רבי עקיבא אומר משה שר את השירה לבד, וכל חלק, כל עם ישראל מתבטלים ואומרים אשירה להשם, אשירה להשם. דעה שנייה, רבי אליעזר אומר משה אמר ובני ישראל חוזרים אחריו. רבי נחמיה אומר, מדרגה יותר נעלית, היה כזאת אחדות בעם ישראל ומשה, שכולם ביחד בעת אחת נתנוצצה בהם רוח הקודש, וכולם, זה פלא פלאים, כולם אמרו אז ישיר משה ובני ישראל, את כל השירה כולם אמרו ביחד. מה ההבדל כאן בין השלושה מדרגות? ואנחנו מכירים שהרי אין מחלוקת במציאות, זאת אומרת היו 3 מדרגות כאלה. זה בעצם, זה 3 מדרגות בהתקשרות, בקשר הפנימי של עם ישראל למשה רבינו, בהתקשרות של חסידים לרבה. אז בואו נראה מה זה ראש בני ישראל, משה רבינו. היום אנחנו יודעים, יש בפוליטיקה, בארץ, ורק לפני כמה זמן באמריקה, הולכים לבחור את עצמם.
ועם ישראל, המלכים, הנשיא משה רבינו, השם בחר אותו. הוא לא רץ לשים את העמו או מדוד שלו ואומר, אני יכול ואני מוצלח ואני מוכשר. לא היה שם אגו, היה שם ביטול. בואו נראה מה היה המדרגה של משה רבינו. אז יש בפרשת והעלותך, התורה מספרת, אנחנו כולנו מכירים, שני אנשים במחנה, אחד אלדד, ושם השני מידד, והתנך עליהם הרוח והם בכתובים. הם התחילו להתנבות, עשו נבואה. וירץ הנער, שכתוב במדרש, זה היה יהושע, תלמיד של משה, ויומר למשה, ויומר אלדד ומלדד מתנבים במחנה. ויען יהושע בן נון משרת משה מפחיו, ויומר אדוני משה כלהם. איך הם הולכים הנבואה? הנבואה זה רק שייך אליך. זאת אומרת, מתחרה חס ושלום למשה. מה עונה לו משה רבינו? המקנה אתה לי? ומי ייתן הלוואי כל עם השם נביאים? מי ייתן השם את רוחו עליהם? זה מנהיג. משה רבינו אומר, אדרבה, שכולם יהיו נביאים, שלכולם יהיה רוח השם, שלכולם היה את השפע הברכה הזה. מה זאת אומרת? אומר המדרש אצל הזקנים, שמשה העביר את הנבואה אל הזקנים, ורק אלדד הוא מידד נשאר להם. שמה חסר משה מנבואתו? אומר המדרש לו, למה הדבר דומה? לנר שהיה דולק, והדליקו ממנו כמה נרות, אבל הנר שלו לא חסר שום דבר. וכאן יש את ההגדרה הנפלאה שכתוב ברש"י, למה משה דומה באותו שעה? לנר שמונח על גבי מנורה, שהכל מדליקים ממנה ואין אורו חסר כלום. מה זה רבה? רבה זה לא אדם של כוח, יש לו בטוח כוח, אבל הוא לא שולט בכוח הכוח. הוא רוצה להעניק, הוא רוצה להדליק את נשמות עם ישראל, הוא רוצה לתת, הוא רוצה שכולם יהיו מנהיגים. זה לא הרבה שהוא רוצה להיות המנהיג, הפוך. אנחנו רואים שהרבה דחף אנשים להיות, שהם יהיו מנהיגים. להמון אדמו"רים הרבה דחף שהם יהיו רבס, שהם ילכו להנהיג, להנהיג הדתות. זה הכוח של הרבה להדליק נשמות, וזה הכוח של השפעה. שאני נותן את הכוח של שליטה, אני מאבד חלק מזה. שבעל הבית נותן מן היות למישהו אחר, הוא מכניס שותף, הוא מוריד. אבל אצל משה רבינו, חוץ מזה שהוא היה מנהיג, הוא היה רבה. הוא היה זה שרצה להדליק את הנשמות של עם ישראל. סיפר לי הרב ליברמן, הוא היה, לפני שהיה פה הרב הראשי, הוא היה בדטרויט. אז הוא פעם אחת לקח איש עשיר בן 70 ועשה איתו לרבה, נכנס ל-70, והאיש הזה נכנס, יוצא החוצה מהיחידות לרבה עם דמעות בעיניים. אומר לרב ליברמן, הרב ליברמן, הרב ליברמן, 70 שנה מהחיים הפסדתי. מה זאת אומרת? רבי הדליק בו. רבי הדליק את הנר השם נשמת הדם שבו. פתאום הוא גילה לעצמו שעד עכשיו הוא היה בחושך. וכמו שבן אדם שהיה בחושך ופתאום פותח את האור ורואה את עצמו אחרת, את העולם אחרת, את היהודי השני אחרת. זה לא רק מלחמות ולא רק אתגרים ולא רק כל מיני מלחמות של קינה ותאווה. נפתח לו העולם. אומר 70 שנה הפסדתי. וזה גם הוראה בשבילנו. לאבא, לאמא, למורה, למורה, יש המון המון כוח. ההורים אומרים לבנים שלהם, לבנות שלהם, מתי לישון, מתי לא לישון, איך להתלבש, איך לקום. אומרים, הילדים שומעים פחות, שומעים יותר, אבל ההורים יש להם כוח. אבל לפעמים, וגם למורה ולמורות יש כוח. אבל כאן באה הבעיה. העיקר השליחות של ההורים ושל המורים והמורות, העיקר השליחות לחנך, להרים את הילד והילדה,
להדליק בהם את הנשמה שלהם, את היופי שלהם, את הפתיליה הזאת שצמאה לקצת אור, את אותו בן אדם שצמא לקצת חום ואהבה. בטוח שאני צריך לפעמים להשתמש לא רק בכוח ההשפעה שלי, בכוח ההשראה שלי, אלא בכוח השליטה שלי, אבל זה תמיד צריך להיות אמצעי לחינוך. חס ושלום שאנחנו משתעבדים לכוח שלנו ומרגישים את העוצמה שיש לנו, בזה אני מרגיש שבזה אני חזק, הפסדתי. ברגע שלא הכוח משמש להשפעה שלי, הפסדתי את כל השליחות שלי שיש בעצם. אז זה מה שהשם אומר למשה, משה אומר ליהושע, הלוואי, זה כל השאיפה שלי, זה כל החלום שלי, שכל העם יהיו נביאים, שהרוח שלי, השפעה שלי תלך. אז בואו כולנו ביחד, נלך למנורה הגדולה הזאת. למנורה הנפלאה שהרב השפיע בעולם, הדליק מיליוני נשמות, עשה שלוחים שהם הבנים שלו והם עשו נכדים ונינים וניני נינים. בואו נלך להדליק את עצמנו, נלמד את השיחות שלו, את המאמרים שלו, את המי וצעים שלו, ובעיקר נחיה מה שהרב יחדיר לנו. אנחנו צריכים לגלות את האור האלוקי בעולם. אנחנו צריכים לגלות את האור הפנימי שלנו, את הטוב שלנו, את הקדושה שלנו. אנחנו צריכים להביא את המשיח. ואני רוצה לספר לכם סיפור מאוד מאוד מרגש. אני בטוח שהרבה אנשים כאן מכירים את סימון ג'ייקובסון. סימון ג'ייקובסון, אדם, הוא מרצה, חי באמריקה, עשה ספר חיים של משמעות. הוא לקח משיחות של הרבה, ממאמרים של הרבה, מהשקפות של הרבה, ועשה ספר על ההשקפות של הרבה על כל מיני תחומים, על הורים, על ילדים, על מהפכות, על מדע, על כל מיני דברים. ובספר שלו הוא מספר סיפור שפעם אחת נכנסה בת לרבה ליחידות, ונכנסה השיחה, אז היא שאלה את הרבה, האם אטום הוא טוב או לא טוב? אז הרבה אמר לו, הרבה אמר לה, סכין זה טוב או לא טוב? כל דבר השאלה למען היא מי שתמש איתו. אותו דבר זה אטום. אטום יכול להביא חשמל, יכול להביא המון אנרגיה, יכול להביא הרבה דברים טובים, וחס ושלום יכול לעשות הפך החיים. זה הוא כתב בספר שלו. ואז הוא מקבל מכתב מאישה שגרה בארצות הברית במקום באמריקה, והיא כותבת לו, אני הייתי הבת הזאת. והיא אומרת לו, הסיפור נכון, רק המקום לא נכון. זה לא היה ביחידות, זה היה בפגישה באינסטור פארקווי. ואז היא מספרת לו, אני הייתי בת קטנה, נולדה ב-1940, אני חושב, הייתה בת קטנה, הלכה שם לבית ספר באינסטור פארק ולבית ספר שלו, של יידן, לא של יהודים, ותמיד היא הלכה לטייל ולשחק עם לפעמים לבד, עם הסבא שלה. תמיד הרב נסע ברכבת תחתית, וכשהוא עלה, הוא גם הלך ברגל אליו הביתה. ואז היא מספרת, פעם אחת הרב פגש אותי. ואז הרב שואל אותי, מה את לומדת? אז היא אומרת, אני לומדת מדע, מכיוון שהייתה קטנה, אבל היא עבדה מאוד על מדע. ואז היא שואלת את הרב שם על הרחוב, מה דעתו של הרב על אטום? ואז הרבה ענה לה את המשל מסכין. אחרי כמה זמן היא שולחת לרב סימון ג'ייקובסון עוד מכתב, והיא כותבת לו במכתב, אני רוצה לספר לך עוד משהו. היה פעם אחת שהלכתי ברחוב עם סבא שלי, ושוב אנחנו רואים את הרבה. ואז היא אומרת, הסבא שלי אומר לי, בוא נלך לרב,
נאמר לו השלום. ואז היא באה לרבה ואומרת לו שלום, ואז הרבה שואל אותה מה שמך. השם שלה היה נחמה, אבל היא אומרת את זה לא בעברית נחמה, בשם שאומרים באומות העולם, שם גויש. אז הרבה אומר לה, השם שלך זה נחמה, וזה כמו השם שלי, השם שלי זה גם מנחם. זה בא מלשון נחמה, לנחם. גם השם שלך זה נחמה, זה שם מאוד יפה. אז היא אומרת, ראי, אחרי הרבה שנים תפסתי את ה... איך שהרבה היה מורה, טיצ'ר. הרבה נתן לי את החום הזה למילה נחמה, ומאז קראתי לעצמי נחמה. ואז שאלתי אותו איך השם שלו, אז היא אומרת, אני לא זוכר, אני לא זוכרת אם אני זכרתי, אבל הרבה אמר לו, מיסטר מנחם, כנראה גם הרבה אמר את השם המשפחה שלו. ואז הוא היה החבר שלי. הוא היה בן אדם שאהבתי אותו מאוד, ושוחחתי איתו. רק בשנת, אם אני לא טועה, 1950 או אחרי זה, ראיתי תמונה שלו, שזה הרבי מלובביץ'. ואז נודע לי שהוא לא מיסטר מנחם, הוא הרבי מלובביץ', והוא אמר לי, תקרי לי מיסטר מנחם. אוקיי, ואז פתאום אני התפללתי הרבה פעמים על הרבי, אבל לא ידעתי אף פעם שהוא זה שהיה החבר שלי. ואז היא כותבת לסימון ג'קובסון עוד סיפור, עוד קשר שהיה לה עם הרבי, משהו. כל פעם אותו מיסטר מנחם הרבה, כשהיא הייתה בת שבע, הוא אמר, איזה ספרים את קוראת? אז היא אומרת, אני אוהבת לקרוא ספרי מדע בדיוני. ואמרתי לו, שתי סופרים שאני אוהבת לקרוא, אחד יצחק אזימוב, דרך אגב הוא משפחה של משפחת אזימוב השלוחים בצרפת, ואחד רוברט היינלין, עוד סופר. והוא הסתקרן מאוד לשמוע, הם לימדו מדע בצורה של מדע בניוני, בצורה של סיפורים. ואני אמרתי לרבה, אני חושב שגם לך כדאי לקרוא, שאתה תאהב את זה. אבל הרבה אמר לי, אני קורא רק ספרים יהודיים. יום אחד, שנה אחרי זה, סיפרתי לו שקראתי את הספר של אזימוב, והוא שם ספר מאוד מעניין על שהוא מספר על קבוצה של אנשים, קרן סודית מאוד שמשפיעה בעולם, ואני אומר לרבה שאני חושב שכדאי לרבה לקרוא את זה. אחרי כמה זמן הרבה שוב פוגש אותי, והרבה אומר לי שכדאי לי לקרוא את הספר שלו, אבל שאני אקרא את הספר של אזימו ולא את הספר של השני. והרבה צדק, הספר של השני היה לא כל כך, כמו שאומרים, גלט כושר. ואחרי זה הרבה מספר לי שהוא כתב מכתב לאזימוב, ואזימוב הזה ענה לו. ואני לא ידעתי עם מי אני מדברת. חשבתי סתם בן אדם, מיסטר מנחם. וכל כך התפעלתי של אותו אזימוב ענה לו. היה שחקן של פייסבול אמריקאי, קראו לו ג'קי רובינסון. הוא אומר, התפלאתי שאזימוב ענה לו יותר עם אשר ג'קי רובינסון היה עונה לרבי. הוא היה אצלי משהו למעלה למעלה בשמיים. ואז הוא שאל אותי, מה אני חושבת על הספר? הוא שם בספר אומר שהוא מקים, הוא מקים כזה ארגון שיש להם שלוחים בכל מקומות בעולם, והם רוצים לעשות קבוצות שירצו לעשות טוב בעולם וככה לשנות את כל העולם.
אז אמרתי שככה אני אומרת אל הרבי, זה מאוד מצא חן בעיניי. ואז הרבי אומר לי, לפני שהרבי היה רבי, אז הרבי עונה לי, גם אני עסוק עכשיו בלהקים כזה ארגון. להקים ארגון שנשלח אנשים, והם יעשו קבוצות קבוצות, קהילות קהילות, ועל ידי חוטים נקשר ביניהם. זה היה המדע בניוני של אז, שיהיה אפשר להתקשר ממקום למקום, מה שיש לנו היום. ואז הרבי אומר, גם אני עושה. ואז היא כותבת, אני אומר את זה בעברית כמובן, כל כך התרגשתי שהתחלתי לקפוץ מעלה ומטה. ואמרתי לו, אני רוצה להצטרף. רבי חייך, בבקשה, הוא אמר, את יכולה להצטרף. ופתאום אני קוראת את הספר שלך, ואני רואה את הרבי, ואני אומרת, הוא עשה את זה. היא אומרת, מי יודע כמה דברים אחרים הוא עשה שאני לא ידעתי בכלל, שאני לא יודעת בכלל שהוא עשה. זה היה החלום של הרבי. ואנחנו מכירים את האמרה, כשאנחנו חולמים לבד, זה רק חלום. אבל כשרבים חולמים ביחד, זה ראשית של מציאות חדשה. הרבי הוא חלם, והרבי עשה את זה. ועכשיו אנחנו נמצאים במצב הזה שאנחנו רואים את הרבי, את החלום של הרבי מתגשם. ולא רק שזה מתגשם, הרבי עשה שמיליונים אנשים מצטרפים לחלום של הרבי. להביא את המשיח, לעשות את העולם טוב יותר. להסתכל על השני במבט יותר טוב, לגלות את הטוב שלנו. פעם שאלו את הרבנית, היה סיפור נורא שמשפחה באה לרבנית עם ילדים והם שיחקו, ואז אחד הילדים שואל את הרבנית, איפה הילדים שלך? תראו לכם את ההרגשה של ההורים, הרי לא היה. ואז הרבנית עם טוב לב שלה, עם הפתיחות שלה, מחייכת. והיא אומרת, אתם וכל החסידים הם הילדים שלי. היום יש גם אנשים שהם לא יודעים שהם ילדים של הרבי. יש לי משפחה, שבאה משפחה ליטאית, היום הוא ליטאי, ליטאי, ליטאי. אבל שהתחלנו לברר מאיפה הוא חזר, באה משפחה לא. ומאיפה הוא חזר? משליח של הרבי שהחזיר אותו. החלום של הרבי שיהיה בנים, נכדים, נינים וניני נינים. ונורא מעניין שאלדד ומלדד, הסיפור הזה שמשה רבינו, הלוואי שכולם יהיו. איפה זה כתוב? פרשת בעלותך. מה התורה אומרת? בעלותך את הנרות. אומר רש"י, עד שתהא שלהבת עולם אליה. זה לא מספיק רק להדליק, זה לא מספיק רק לעשות מה שהרבי אומר, אני צריך לחיות עם מה שהרבי אומר, לגלות את כל הכוחות שלי באותו חלום, באותו מטרה. זה אומר הרבי, זה המדרגה השלישית של רבי נחמיה. זה לא רק שמשה אמר ואנחנו חזרנו אחריו, זה מצב שאנחנו נהיינו חלק של הרבי. אנחנו ביחד אומרים עם הרבי. זה לא שאני עושה רק בקבלת עול, עד שתהא שלהבת עולם אליה, אני יוצר את זה. ואיזו הרגשה נפלאה להיות שותף של הרבי. איזו הרגשה נפלאה להרגיש את המנורה הזאת של הרבי, ללכת להדליק את הנרות ולחיות איתה. לא רק עד שתהא שלהבת עליה, זה אמר משה, גם יהושע, גם מה שיהושע בא למשה ואומר כלהם, למה כלהם? זה לא על עצם הנבואה שלהם.
מה הייתה הנבואה, הנבואה שלהם כתוב בגמרא, מה נתנבו, משה חס שלום נפטר, יהושע מכניס את ישראל לארץ. הוא לא רצה שהנבואה תתקיים, אבל עצם זה גם הוא היה תלמיד של משה שרצה מי יהיה כל העם. אני רוצה לגמור בסיפור. היה פעם אחת, אתם יודעים, הרב אמר שיחה וכתבו את השיחה, והיו לכמה בחורים שאלה על השיחה, אז הכניסו לרב את השאלה, ואז הרב עונה להם, עיין רשי, את הרב ציין לאותו רשי פרשת בעלותך, עד שתהא שלוות עולה מאליה. מתחילים לחשוב, מה זה תשובה לשאלה שלי, בעיה בנושא אחרי בניין, מה הקשר בכלל? מה הקשר? חשוב, חשוב, חשוב. נו, אל מי הולכים? רבי יואל קהל, לחויזר של הרב. נכנסים אצל החויזר של הרב, מראים את התשובה, וגם יואל, לא הבין. ואז פתאום רבי יואל, מה אני מבין? זה לא התשובה. רבי אומר, לכם יש את התשובה. עד שתהא שלוות עולם אליה. תחשבו, תיקחו את השאלה, תפרקו אותה, ותמצאו את התשובה. זה הרבי אומר לנו. רבי נתן שיחות, מאמרים, מבצעות, הנהגה, דוגמה אישית. מה הרבי לא נתן לנו? אבל אנחנו צריכים לחפור, ללמוד, לקחת את הדוגמה האישית, עד שתשלב את עולם אליה, שאני, מהכוחות שלי, מהרצון שלי, מהתענוג שלי, ירצה את זה. עד לחיים לחיים. שנזכה ביוד שבט הזה קצת להתרומם טפח מעל הארץ, לראות מי אנחנו באמת, מה הכוחות הנפלאים שיש לכל אחד ואחד, ונזכה בקרוב ממש לביאת משיח. לחיים וברכה.